שבת הזאת, בעזרת השם, אנחנו נקרא פרשת בחוקותיי. זה הפרשה מתחילה עם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. ונתתי גשמכם בעיתם, ועץ השדה ייתן פריו. ונתתי גשמכם בעיתם את נער ציבולה ועץ השדה ייתן פריו, וישיג לכם דיישת בציר ובציר ישיג את זרה. ואכלתם לחמכם לצובע, וישבתם לבטח בארצכם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, וישבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. ורדפתם את אויביכם, ונפלו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 500, ומאה מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. ופניתי עליכם, והפרתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי איתכם. ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו, ונתתי משכני בתוככם ולא תיגן נפשי אתכם. והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מהיות להם עבדים, ואשבור מאותות עוליכם והולך אתכם קוממיות. אלה הפסוקים שפותחים פרשת שבוע שלנו, פורשים פסוקים מאוד נעימים לאוזן, נפלאים, ברכות, שתבח שמו של מי שאמר והיה העולם, איזה ברכות, איזה ברכות, הלוואי שבעזרת השם יתקיימו בימינו. אלה דברים נפלאים. כמה אנחנו צריכים את המילים האלה? ושכבתם ואין מחרית. ושכבתם ואין מחרית. לא הזעקות, לא פיצוצים, לא רשעים ולא ארורים, שקט, שלווה, לא כתבם, לא שמטבם. חרב לא תעבור בארצכם. רשע, מה זה לא תעבור? אפילו חרב של שלום. הם רק עוברים דרכך במדינה שלך, הצבא, כדי ללכת ללחם במדינה אחרת, גם זה לא יהיה. אין! אין! שקט דממה! מי יכול להבטיח דבר כזה? שר הביטחון? אלה מוכרים את המדינה, גם לא בשקל, בחינם, בחינם. רק כך. בחינם הם מוכרים את המדינה. מי יכול לתת לנו, רבותיי, הבטחה של ביטחון? הבטחה כזאת של בריאות, פרנסה, שפע. מה לא? רק מי שאמר והיה העולם. וברוך שומר הבטחתו לישראל. רבותיי, וכל זה בעקבות מה? כל זה בעקבות מה? אם בחוקותיי תלכו. אומר רש"י, מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. שהאדם לומד מדרש חכמים, לומד הלכה, ויודע מה כתוב בהלכה. ויודע מה התורה דורשת ממנו. יודע מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממנו. מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם להירא את אדוני אלוהיך. האדם הזה חי אלוקות, הוא לא חי חדשות, הוא לא חי אינטרנט, הוא לא חי שטויות, הוא חי אלוקות. מה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו בעת הזו? מה? מה? בואו נשאל את עצמנו שאלה פשוטה, מה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו? למה המצב הזה? למה הוא עכשיו ולפני שנים לא היה כך? מה קרה? אבל איפה הייתה במדינת ישראל מלחמה כל כך ארוכה? איפה היה? ובאלה תגיד, נו, 8 חודשים, נגמר. לא רואים בכלל את הקצה. הולכים לרפיח, רוצים להפוך אותה לפיח, הם חוזרים לך אחורה עם מחשמה. אני אומר לכם, אתמול אני הייתי עמום. אני בא לאכול צהריים, אחרי תפילת מנחה, בירכתי לנו לפון אדמה. מה? לא, לא, זה לא זה. אין מצב. קורבן עולה ויורד. אמרתי, ריבונו של עולם, אין מצב שזה משם, בטח זה השם ירחם, בטח זה עכשיו בא מלבנון, בר מנן. אבל מה? הם מראים יכולות, הם מראים סיבולת. רבותיי, מי נותן להם כוח? תדעו לכם, אנחנו נרדמנו והשם כל פעם מאיר אותנו עוד פעם. קומו. קומו! תתעוררו. התעוררי, התעוררי. רבותיי, להתעורר, צריכים להתעורר ולדעת, רבותיי, שאין לנו שיעור אלא התורה הזאת. אין משהו שיכול להגיד לנו בעולם כמו התורה שלנו. אין. זה הכוח. הלכו. חלילה, אינני מקטרג, אבל אני שואל, מה אתם נורמלים? הרב יצחק יוסף, השם ישמור אותו, דיבר על זה ועשו מזה רעש. אומר, הטיפשים האלה, מה עשו? סגרו את הכסף של בחורי הישיבות בתקופה כזאת קריטית? שזה מגן על עם ישראל, תגיד, אתם השתגעתם? אנשים לא נורמליים. מה? כבשת הרעש? מה אתם כבר משלמים? מה אתם עושים רעש? וכל המדינה... עכשיו, מה רוצים? שאנחנו נהיה בצבא.
אוקיי. רוצים אותנו בצבא? תשמעו איזה מחלוקת אחרונים. בוגי יעלון, זה היה רמטכ"ל? אני אומר לכם את האמת, אני לא צוחק בכלל. אחד כזה ועד בית לא הייתי שם אותו. אני לא צוחק, זה מזעזע. אני חושב על עצמי היום מאלה שישבו למעלה, פחד אימים שזה היה במקום הזה. אימאלה, אימאלה. ואתה תשמעו מה הוא אמר שבוע שמע. תלמיד שלי שמע את זה, אני לא שמעתי. הוא אמר, צריך לזרוק את כל החרדים מהצבא. רגע, לא הבנתי, לשים אותם בצבא, לזרוק אותם מהצבא, מחלוקת. למה? מה הטענה? על מי הוא מדבר? על אלה שנמצאים ביחידות שנהרגים שם. למה? תשמעו את הטענה. תשמעו איזה טענה קשה. מכיוון שהם לא באים לצבא בגלל המדינה, אלא בגלל שהתורה אמרה להם. מה? זה בגלל התורה. תגיד לי, אכפת לך למה אני בא, אני בא בגלל שהסבתא שלי, בגלל סבא שלי, בגלל אבא שלי. מה, אתה רוצה להגיד שעכשיו נעשה, בוא נעשה עכשיו בדיקת מכונת אמת לכל אחד של הצבא. נכנס בגלל המדינה? לא, זה אמא שלי אמרה לי ללכת לצבא. סבתא שלי אמרה לי, לא, אני רוצה להיות לוחם, אני רוצה להיות פייטר. אכפת לו מהמדינה? זה באמת המודד? עצם העובדה שהוא בא ומוסר את חייו, מה אתה מבלבל את המוח? תמיד ימצאו איזה בקיע, להגיד, תשמע, אתה לא שייך למערכת, אתם דוסים, אתם בבבבבב. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה רוצים? רבותיי, דעו לכם דבר אחד. עם ישראל, כל כוחו, כל כוחו, כל עוצמתו, בכל הדורות כולם, רגע, רגע, שנייה, שנייה, זה התורה. שום דבר בעולם לא יכול להגן. רבותיי, כלום. הבטחות של הקדוש ברוך הוא מתקיימות כל רגע. כל שנייה, ברוך שומר הבטחתו לישראל. לא נפל דבר אחד מכל דברו הטוב אשר דיבר ביד משה עבדו. הכל אמת. תסתכלו בכל הדורות, תסתכלו על הנבואות אחת לאחת. אין אחת שלא התקיימה. כולם אחת אחרי השנייה. יבואו אנשים ויבלבלו לנו את השכל. אנחנו צריכים להתפעל מהם. לא מעניין. רבותיי, הם מסכנים. הם צריכים, אנחנו רק לרחם עליהם שהם מסכנים ואינם מבינים שום דבר ועניין. אנחנו צריכים להתחזק ולחזק את עצמנו. אנחנו צריכים לחזק את האחרים שיבינו, רבותיי, כשאנחנו נתחזק בשמירת התורה, כשאנחנו נתחזק בשמירת המצוות. תדעו לכם, רבותיי, אנחנו יכולים לגרש מהעולם מסתינים, מקטרגים וצרות ואיסורים. צרות לא באים סתם. הגמרא אומרת, אין מיטה בלא חטא ואין איסורים בלא עוון. תדעו לכם, רבותיי, אין דבר כזה סתם. אין מציאות של המילה הזאת שקוראים לה סתם. אין דבר כזה. אם יש בעיות, צריך לפשפש במעשים. אתם יודעים מה דייכן? תראו, תראו מה שהגמרא במסכת סנהדרין אומרת. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שכל דבר שקורה כאן למטה, זה קורה כתוצאה עם מעשיהם של בני האדם. אומרת הגמרא פעם, המחיר של המלפפונים, העגבניות בשוק עלה. מה אנחנו היינו אומרים? תאמין לי, צריך להעליב את השר הזה, שר האוצר הזה דפוק, לא יודע לעבוד. זה מה שהיה לנו. זהו, שאנשים השתגעו, לא נורמליים, גנבים. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? שבדקו לראות למה עלה המחיר של העגבניה ולמפון. מה זאת אומרת בדקו? איפה בדקו? שולחן ערוך? אומרת הגמרא, עשו בדיקה לראות באיזה חטא חטאו בני האדם. כי חוטא אחד יאבד טובה הרבה. ואם המחיר עלה, יש כאן עבירה. שמעתם? מחיר עולה בגלל עבירה. זאת אומרת, היום שהדלק עולה והכל עולה, השם יעזור, כמה צריך לפשפש? אם עלה. מה? בדקו ומצאו, אב ובנו, שבאו על נערה המאורסה ביום הכיפורים, דנו אותם, הענישו אותם, והמחירים חזרו להיות באותו מחיר. מה אתם אומרים? זאת אומרת, שאפילו מחיר של עגבניה לא סתם. בפרשה הזאת, התורה כל כך כועסת על המילה הזאת סתם, ולא תלכו עם מקרי. מה מקרה? קרה, מה? הקדוש ברוך הוא אומר, קרה? אתם יודעים מה העונש של הקרי הזה? זה הופך להיות בר מינן חמת קרי. זה עוד יותר מתחזק. ואתה אל תתלוצצו, אומר הנביא, ואל תתלוצצו, פן יחזקו מוסריכם. מה זה אומר? אם אדם עושה ליצנות, השם מחזק את האיסורים בר מינן, על שונאי ישראל. זה נקרא ליצנות. שטויות. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, שאם חס ושלום יש צרה שלא תבוא, כמו היום, זה צרה צרורה, זה לא צרה. אין איפה לשים את הראש. צפון, דרום, אין איפה לשים את הראש. מי היה מאמין? מי היה מאמין שבלג בעומר יהודים לא יכולו להגיע למירון? מי היה מאמין?
מי היה מאמין, רבותיי? אתם יודעים, אחד הבדיחות הכי גדולות. שומרים עליך שלא תגיע למירון כדי שלא תנזק, שלא יפגע בך טיל. אבל אם הטיל לא יפגע בך, אז השוטר מגע ויזרוק את הזקן בין 80 על הרצפה, והוא ישתדל להרוג אותו אם הטיל לא פגע בו. מה הגעת לפה? אתה רוצה למות? תמות! איזה יופי. אז היה. בקפלן השוטרים שם הולכים כמו נשים, לא זזים. פחדים להזיז את היד שלהם. את כל התסכול הם מוצאים על החרדים, אתם מבינים? אז היה! אבל, רבותיי, צריכים לדעת, אין מקרה. אין מקרה. איזה מצב הגענו, ביום הגדול הזה של רב שמעון, אי אפשר לעלות למירון. בושה וכלימה לנו. בושה וכלימה לנו. אפילו רב שמעון כועס עלינו. כדאי רב שמעון לסמוך על הבישת הדחק. וזה לא פעם ראשונה. זה היה בקורונה. זה היה פעם אחת שכבר באו, היה אסון במירון. רבותיי, אצלנו משהו לא בסדר. אין סתם. אנחנו חייבים להתעשת. אסור לנו לחלום חלומות. ולא תלכו עם מי קרי. לא מקרה, מה? כל הזמן אותו דבר, אז קרה. אין קרה. אמן, המלאק, זה קרחה בדרך. זה מקרה. זה אדם שמכחיש את האלוקות של הקדוש ברוך הוא. מכחיש את מציאות השם. מקרה. מה זה מקרה? מה? אין אלוקים? חלילה. אין מנהיג? העולם חס ושלום הפקר, אין דין ואין דיין, אין מישהו שמושך שם בחוטים, תגיד לי, אנחנו השתגענו? וכשאתה אומר, רבותיי, קרי, אתה יודע מה אתה עשית כאן? אתה הפכת את עצמך לקטנצ'יק. זאת אומרת שאתה כזה לא נחשב, שאין מה לקדוש ברוך הוא מה להתעסק איתך בכלל. מה יש לך להתעסק איתך? וזה הטעות שלך. מה יש לך להתעסק איתי? וזה הטעות שלך, שלי, שלנו. שאתה חושב שאתה קטן, אבל אתה לא יודע שכל הבריאה מתנהלת על ידי היהודי. תדע לך, המעשים של היהודים זה נטילת ידיים, אז אתה מביא שפע לעולם. ואם אתה מברך על הפירות, אתה מביא שפע לעולם. אם אתה שומר שבת, אז אתה שומר על ההמשכיות של העולם, כי אם בעולם אין שבת, העולם חוזר לתוהו ובוהו. אם אתה עוסק בתורה, אז אתה מחזיק את כל העולם. זה נראה לי גדול בשכל, מה אני מחזיק את כל הגלקסיה, הכל, הכל, הכל בנוי עליך. הכל בנוי עליך. והאדם חושב את עצמו קטן, אבל אם היית יודע מה גודל הנשמה שלך, היית מבין שכל הגלקסיה כולה לא שווה לנשמה אחת של יהודי בגודל הרוחני שלה. אז אנחנו מקטינים את עצמנו כי אנחנו מסתכלים על גוף. זה אני. זה לא אתה. זה מלבוש. כמו שהחולצה זה לא אתה, והעניבה זה לא אתה, גם הגוף שלך זה לא אתה. אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה. תדע לך, הנשמה היא עיקר האדם. הגוף יישאר כאן, והנשמה תשוב אל האלוהים אשר נתנה. היא הולכת לעלות למעלה, ושב על בית אביה כי נעוריה. ותדע לך ששמה למעלה בשמיים, כשאדם יראה מה זה חצוב מתחת כיסא הכבוד, מחצב הנשמות, שהוא בנו של הקדוש ברוך הוא ממש, כמעט דנפח מדילי נפח, והוא חלק אלוה ממעל. ואתה תראה מה הגודל שלך, אז אתה תבין את כל השיעורים שדיברו איתך עד לאותו היום, שהיית חי בעולם הזה, אתה תגיד וואו. זה בכלל לא הייתה הגזמה. אולי הגזמה הייתה למטה, כי לא הבנתי בכלל מי אני ומה אני. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כל אחד צריך להבין מה הגודל שלו. ספר שערי העבודה לרבנו יונה. יש ספר שערי תשובה שמכירים אותו, והספר הזה קצת. קצת פחות מוכר. לא כולם נפגשו בספר הזה. הנה, עברתי בספר הזה שיעורים, כמה וכמה פעמים סיימנו אותו. ההתחלה של הספר מתחילה ככה. אומר הרבנו יונה בשערי העבודה שלו, ידע לך שעיקר העבודה של היהודי הוא שיכיר מעלתו ומעלת אבותיו, מעלת נשמתו, מעלת הבורא, מה הקשר שלך עם הבורא. מי שלא מכיר מה הוא שווה, מה הגודל שלו, אז הוא לא יודע להעריך גם את הפגמים שהוא עושה. הוא לא מעריך את ההפסדים שהוא עושה. באים אליי אנשים למשרד, לקבלת כאן, יש להם בעיות. אתה רואה חילונים, אז אני אומר להם, חבר'ה, שומרים שבת, כן, אני מדליקה נרות, עושים קידוש. ואחרי זה עושים קידוש, קודשים את כל השבת. נוסעים לפה, נוסעים לשם, סיגריות. לא, אנחנו משתדלים, כל שבת, אין מצב, יש פלטה,
פלטה והוא נוסע באוטו. מה אתה עושה? צחוק ממי? לא, משתדלים, משתדלים. למה? למה כל כך קשה לשמור שבת? למה? למה לא הבנת שהשבת היא השומר שלך? למה לא הבנת שהשבת היא מתנה גדולה? רבותיי, כל העונשים פה רשי מונה, שבע על חטאותיכם, שבע על חטאות, הכל זה בגלל שלא שמרו שמיטה. שמיטה! פעם בשבע שנים לא שמרו. אז תרצה הארץ את שבתותיה, בו שמע מהם. בנה! שמיטה היא פיפס ליד שבת קודש. פיפס. ותראו איזה עונשים. רבותיי, מה אדם חושב לעצמו? והוא אומר לי, יש לו בעיות, אז הוא בדק את המזוזה, מצאו טובות, אז הוא החליף אותם, אפילו הוא החליף. אמרתי לכם, תמיד שיש לבן אדם בעיות, הראשון שהאשמה מסכנה זה המזוזה. זה רק בגלליך, אללה. בטוח הם פסולות. בטוח, אני אומר לך, המזוזות פסולות, אין מצב שלו. הוא לוקח לסופר, לבודק, למגיע, לא לנשמה, המהודרות ביותר. הוא אומר בלב שלו, או שהוא לא יודע לבדוק, או שהוא שקרה. לא יהיו מלגיזבה. לא? אחרי זה, טוב, מחזיר את המזוזות, מה נעשה? זה התפילין. הבא בתורה, השם זה התפילין. מה אתה רוצה מהתפילין? בודק את התפילין, אומר לסופר, תשמע, השתבח שמו בן פורת יוסף, איזה תפילין, איפה הסקת אותה? או שהסופר שקרן, או שזה לא יודע מה. אני אומר, השלב הבא בתור, נראה לי, הוא הולך לבדוק את הספר תורה בית הכנסת. כנראה הספר תורה, הוא משפיע על כל האזור. אף אחד לא עוצר לומר בשלי הסער הגדול הזה. הגמרא מסכת ברכות שאומרת שמה, שהאדם מרגיש שבאים עליו יסורים, הגמרא לא אומרת, תבדוק את המזוזות, אין גמרא כזאת. תבדוק את התפילין, אין גמרא כזאת. תבדוק את הספר תורה, גם אין גמרא כזאת. מה אומרת? באו עליו יסורים, יפשפש במעשיו. ואם בדק ולא מצא, איפה יש אחד כזה, בודק, לא מוצא עבירות. בדקתי, לא מצאתי כלום. או שאתה יודע, לא יודע לחפש, או שהלכת בלי פנס. אחד משניים. מה? יש מישהו שאין לו עבירות? תגיד לי, על מי אתה צוחק? פשפש ולא מצא, תראו באיזה דרגה מדברים. הוא כזה צדיק, הוא לא מצא. יתלה בביטול תורה. שמעתם? יתלה בביטול תורה. למה? אם בחוקותיי תלכו. הרוצה אם חסר עמל התורה, תדעו לכם, אבון של ביטול תורה. הגמרא אומרת במילים הללו, תשמעו, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיחות דמים, על אבון ביטול תורה לא ויתר. כשם ששכר קיום התורה מעל כל המצוות, כך עונש ביטולה מעל כולם. אז מה האדם יעשה בחיים שלו? כל היום יש שי פאי, בלבולי מוח, קשקושים, יישב בטלוויזיה, יישב בזה, וחדי ביזיון וקצף, עוד בכל השבוע הוא רק עם השטויות, שפעם בשבוע יש לך איזה שיעור, אני עייף. בסוף תראו אותו עייף, יושב עד שתיים בלילה, לא היה סרט טוב. מה? אמר שלי, אתה חי בסרט ממש לא טוב. אתה חי בסרט לא טוב, אתה לא יודע באיזה סרט לא טוב, אתה הולך להיכנס למעלה, זה בכלל סרט רציני. אתה משוגע, אתה לא מבין מה אתה עושה לעצמך. האדם לא מבין מה הוא עושה לעצמו, מה הוא עושה לכלל. כי אנחנו, בפרשת שבוע שלנו כתוב, וקשלו איש באחיו. אומר רשי, קשלו איש באחיו, איש באבון אחיו. זה גמרא. כל אחד נכשל באבון אחיו. זאת אומרת, אתה חותך, חבר שלך נהנש גם כן. כולנו באותה ספינה, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי. מה זה יהודי אחד חוטא, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף? מה אני אשם לו? אמר רבי שמעון בר יוחאי, משל למה הדבר דומה לאדם אחד שהיה בא בספינה. הוא יושב בספינה ומשעמם, לא היה לו מה לשחק. הוא לא הביא איתו כלום, לא היה לו מה לשחק. אז מה הוא עושה? היה לו מברגה, אז שעמם לו. אז הוא לוקח את המברגה, שם מקדיה, והוא מתחיל לעשות חורים מתחת לכיסא שלו. הוא אומר לו, מה אתה עושה? אני עושה חור. מה חור? ייכנס מים. מה אכפת לך? זה כיסא שלי פה. כיסא שלך, אבל שייכנס מים, מים יעלו רק אצלך? הם עונים בכל הספינה, מטביעים את כולנו. מה אכפת לי אני? יודעים מה יעשו לו? לינץ' יעשו לו. אז תזרוק את כולנו. אחד חוטא, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. מה עשית? מה עשית? עשה עבירה אחת בר מינן, הוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף חובה. עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף זכות. אתה אחראי לא רק על עצמך. שימו לב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון. אתם יודעים מה הדבר הראשון שהוא אמר לו? תן דעתך שלא תחריב את עולמי.
ככה מקבלים אורח, ריבונו של העולם? הוא רק נולד עכשיו, הגיע לעולם הזה, תגיד לו, בוא תאכל, בוא תשתה. בא לך אורח הביתה, אתה אומר לו, תשמע, אתה עושה אצלי שבת, בוא איתי. אתה רואה את המקרר? לא לגעת. פה את תיגע, פה תיזהר שאתה עובר ליד הקיר, פה את תשב, אנחנו עושה את זה קרה, אם אתה יושב ממש בעדינות, אתה יודע מה אתה עושה? אר שלי, אני עושה סיבוב, אני כבר חוזר. אתה לא תחזור אליו בחיים שלך לבית הזה. תגיד לי, מה אני באתי לכלב הזה, והבול הזה, לא נורא, איך שאני מגיע, אפילו לא אמר לי את הצמא, אל תיגע פה, אל תיגע, ואתה, לך! איזה מין מארח זה? הקדוש ברוך הוא כביכול מארח את אדם הראשון, דבר ראשון מה אמר לו? העבירו על כל חיים לנגן עדן. אתה רואה את העצים האלה? אתה רואה את כל היופי של הבריאה שלי? אני מזהיר אותך, תן דעתך שלא תחריב את עולמי, אל תקלקל. ככה מקבלים? שחור רצה ללמד אותו, יש לך אחריות לא רק על עצמך. על כל הבריאה כולה. אתה תחיה את העולם או אתה תמית את העולם. יהיו לכם רבותיי, אין בעל חיים יותר מזיק בבריאה הזאת מבני האדם. אף אחד לא יכול לעשות חור באוזון. לא הכבשים ולא העיזים ולא הפילים, רק בני האדם. אף אחד לא יכול להרוג את הדגה בים. חוץ מבני האדם, מהשופכים שהם הורסים. אתם יודעים כמה האדם הרס והחריט בבריאה? אף פעם בחיים לא יכול להיות דבר כזה, סכנת הכחדה אצל בעלי חיים, לא יעשו את זה בני האדם. אין מצב! יש איזון בבריאה! יש חתולים, יש עכברים, יש איזון. זה יוכל את זה, אבל תמיד יישאר מאותו ימין. הכל מדויק! מי כן יכול לקלקל? תן דעתך שלא תחריב את עולם. יאללה, מדרוב, תזהר. תזהר, אתה בלגניס אתה. אנחנו רבותיי, יש לנו כוח של חורבן גדול מאוד. והנה תראו את הרעיה הכי גדולה בעולם. אני אתן לכם את זה בשני מישורים. גם בבן אדם לחברו וגם בכללי. כמה כסף מושקע בעולם בנשק? אני חושב שההשקעה הכי גדולה בכל מדינה זה נשק. כמה נשק יש בכל העולם כדי להחריב את הגלובוס הזה 800 אלף פעם? נכון? אני לא מדבר על ה... פצצות גרעיניות, פצצות פיסטוק, פצצות שקדים, אני יודע מה. רק הגרעיניות, זה אי מלא. עכשיו, איפה כל הרגילים, מה שנקרא, טילים רגילים, ארוכי דווח, קצרי דווח. אתם יודעים כמה נשק? עכשיו, אני אשאל אתכם עכשיו במישור השני. כמה כסף אנשים משקיעים בלהתגרש? אי מלא. כמה משקיעים בשביל להיות ביחד? כמעט כלום. אתם חשבתם על זה פעם? עיקר הכסף מושקע בלהזיק. אני אקרא אותה, אבל אני אביא עורך דין, אני אקרא את אמא שלה, אבא שלה, וסבתא שלה גם בקבר תקום. אנשים בקטע של הנקמה, הם מוכנים לאבד הכל, וואלה אני אשאר בלי כלום, אני אוכל לחול, אבל אני אקרא אותה. זה הטבע. אבל בלעשות טוב, אולי תתן קצת בבית, לי כסף! יש לו כסף לעורכי דין, יש לו כסף ל... פתאום מגיע, איך קוראים לזה, עושים, מביאים בבית בשביל לחלק את הבית, איך קוראים לזה ההוא שבא? שכחתי את השם שלהם, השם ירחם, מוכרים את הבית בגרוש וחצי ולוקחים, כונס נכסים, כונס נכסים, אתם יודעים, כונס את הנכסים, כונס, כן, כונס כנד מהים, נותן באוצרות תאומות, כן, כונס, יפה. הוא מוכן להפסיד הכל, אבל לא לי ולא לך יהיה. לא לי ולא לך. גזרו! לא לי ולא לך. זה היה משפט שלמה. שמתם לב? מה היה במשפט שלמה? מי בא לראות את חותמת שלמה? מי לא בא מכל העולם? מלכת שבא הגיעה. מה היה? הגיעה איזה אשתי, היו שתי נשים בר מינן פרוצות. אחד המת שלה, הבן שלה ישן לאדם, באמת, הילד בלילה, אז אחד ישנה על הבן שלה והרגה אותו. אז מה היא עשתה? לקחת את המת, בן שלה המת, בשקט לקחה את הבן החי, שמה את החברה שלה את הבן המת ולקחה את הבן החי שלה. זאת תקרה בבוקר. מי זה המלעון הזה? זה לא הבן שלי. איך הוא נראה? הנה הבן שלי. מה פתאום זה הבן שלי? את הרגת את שלך. לא זה שלי, זה שלך, זה שלי. באו לשלמה המלך. שלמה המלך אומר, תביאו, תביאו. בואו לפה. של מי הילד חי? שלי, שלי. יפה. שתי אמאות, אני מכיר ארבעה, אמאות, פה שניים. ברוך השם. מעניין איך הוא יצא. טוב, אוקיי, שצריכם. חזק וברוך, רגע אחד. אתם יודעים מה? אתם יודעות מה אני אעשה ככה? אני אקח חרב, אני אחתוך את הילד לשניים, חצי לך וחצי לה. תראו כמה אישה יכולה להיות, או בן אדם יכול להיות מטומטם. זאתי שהבן לא שלמה אומרת, כן,
כן, תגזרו, חצי לי וחצי לה. האמא האמיתית מה אומרת? מה פתאום, אל תחתכו, תנו לה אותו. אמר שלמה, זאת אומרת גזרו, לא לי ולא לך יהיה. מה אמר שלמה? זה אמא שלו. אם היא מוכנה, שהיא לא רוצה שיהרגו את הילד, זה אמא שלו. זאת היא, לא לי ולא לך יהיה. יש לאדם טבע, לא לי ולא לך יהיה. אתם מבינים מה שזה? רבי יונתן אייבשיץ שואל שאלה גדולה. תשמעו זו שאלה, תראו מה זה, מה זה, מה זה נבחן נפש האדם. רבי יונתן אייבשיץ עליו יש לו ספר, שיש לו ספר יערות דבש. והוא כותב ככה. הוא אומר, אני לא מבין, דבר אחד לא יסתדר לי בחיים שלי. כשאני רב, אני רב ואני פוסק. אנשים באים שואלות לי שאלות בהלכה. שאלות בענייני כשרות, שאלות בענייני טרפות, בענייני שחיטה, והכל באים לשאול. וגם, לפעמים זה דינים. צריך לעשות משפט, דיני ממונות, בין ראובן לשמעון, מי צודק, מי חייב, מי זכאי. לפעמים זה משפט על 500 שקל, 300 שקל, לפעמים 10,000 שקל. והנה אומר הרב, יש לי שאלה גדולה, אני לא מבין. מה? אומר בן אדם בא אליי, שחט שור. שור גדול. זה כבד, זה 400-500 קילו. זה מלא בשר, זה יקר, עולה כמה עולה? 10-15 אלף שקל. עוד הרב שחטתי, הרב יבדוק את הריאות. הרב בודק. איך היינו פעם פה אצל תימני אחד? ברוך מקדש עמו ישראל. אומר לך, אני... תרים העיניים לשמיים ותגיד כפרת עבודות, הלך. אומר לו הרב, ברוך מקדש עמו ישראל. שור לא שור. זה נבלה, זה טרפה. מה עכשיו? הוא הפסיד כסף. הוא צריך למכור את זה לאיזה גוי, וזה נהיה חצי מחיר, רבע מחיר, הפסיד הרבה כסף. הפסיד 5, 6, 7, 8 אלף שקל. אומר הרב, הבן אדם מקבל את הדין בהכנעה גמורה ובאהבה רבה. תודה רבה, כבוד הרב, נשק את היד והולך. אומר הרב, ואילו, משהו פה לא מסתדר לי. שתיים באים לדין. על מה אני דן איתם? 500 שקל? וחייבתי את החייב וזיקיתי את הזכאי. אומר הרב, זה יוצא כששמח והשני יוצא כשמקלל את הדיין. גנב, רבי, איך הוא הצדיק אותו? זה שלי. שואל הרב, אני לא מבין. הרי הרב הוא אותו רב. ההלכה היא אותה הלכה. ופה הרב אמר לך על שור ששווה 15-20 אלף. תרף, למה אתה לא מקלל אותו? למה כששתיים נידונים ביניהם באים לרב, זה מקלל את הרב? מה העניין? לא הבנתי. שאלה קשה מאוד. תשמעו תשובה. נבחן נפש האדם. אומר הרב, תדע לך, אדם מוכן להפסיד כסף, אין לו בעיה. אבל כשלוקחים לא את הכסף ונותנים למישהו אחר, שלא לי ולא לך, אין לי בעיה. אבל כשאתה מקבל את זה, אני לא יכול לסבול. שמעתם תשובה של הרבה סלמשית, זה מפחיד. זה ככה אמיתי. קשה לאדם לראות שהשני מצליח, אה? אבל אם היית עמל בתורה, אם אנחנו נהיה עמלים בתורה, והמאור שבתורה מחזירה למוטב רבותה, אז אתה מתקן לך את המידות, ואז אתה יכול להיות שמח במה שיש לחבר שלך, ולהיות שמח במה שיש לך, ולהיות שמח בכל מה שהשם נותן לך. זו העבודה שלנו. רבותיי, לא תלכו עם מי קרי. אין מקרה בעולם, אין דבר כזה מקרה. תדעו לכם להכניס לראש, רבותיי, אין מקריות. פתאום קרה ופתאום הוא הגיע לשם ופתאום ירו. בר מינן, אתמול שמעתי סיפור, הזדעזעתי, ילדה בת 6 נפלה מקומה 17. מה הולך כאן? איזה דברים עזויים אנחנו שומעים. רבותיי, ואנחנו ממשיכים, כאילו לא קרה כלום. איך אפשר? למה לא נעצור את כל המירוץ הזה? נגיד לעצמנו, סטופ, עד כאן, זהו, זהו, אנחנו עושים, מרימים ממברקס, חסו בשנון מחדש, אני רוצה להיות מישהו אחר. אני רוצה לישון מתוך דבר התורה. אני רוצה לקום בבוקר ישר, אם יודע אני לפניך, המלך חי וקיים. אני רוצה להיות בגדר, עשה טוב, אבל גם בגדר סור מרע, להוריד מעליי רע, להוריד את הטלפון, להוריד את האינטרנט, להוריד כל השטויות האלה, לרדת בצפייה בטלוויזיה, לרדת בהאזנה לרדיו של חילונים עם כל השטויות שלהם. רבותיי, זה צריכים לדעת, אנחנו רחוקים, רחוקים מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו מקבלים פצצות. אנחנו צריכים להתקרב לאבא שבשמיים, צריכים. כל אחד לעשות בדק בית פנימי לעצמו, בלב יודע, מרת נפשו צריך לתת את זה לשכנים. אצלך, בבית, אצלך, בנבחי הלב שלך. מה אני יכול להוסיף? 5 דקות תורה לפני השינה שלי. 5 דקות תורה. 5 דקות תורה לפני השינה. שים לך ספר מעל המיטה. אפילו קשה לך לשבת, תקרא מעל המיטה.
משהו, משהו. אל תשען לי כמו גוי, זרוע ברקן בחדר והטלוויזיה והוא יושן עם השדים האלה. תגיד לי, אתה בן אדם, אתה הולך, הנשמה שלך עכשיו עולה למעלה, אח שלי עכשיו, עכשיו, אתם יודעים מה זה? זה כמו אחד, מגיע לבית הדין, יש לו משפט על סחר בסמים, הוא עומד בחוץ, הוא אומר, שנייה לפני המשפט, בוא נעשה את העסקה, מוציא חבילה, ומוכר שם, אני יודע, 10 קילו, 10 קילו, אני יודע מה, מכל הסמים נטף ושחלת. תגידו לי, זה לא חולה נפש? אז מה זה? עוד שנייה, הנשמה שלך עולה למעלה, עוד שנייה, אתה יושן, נרדם, הנשמה עולה למעלה, ונותנת דין וחשבון לכל אותו היום. ומה אתה עושה? טוב, בוא ניקח עוד כמה עבירות, שיהיה אקספורט. אתה חולה נפש. תתמד תורה. למה אומרים וידוי לפני השינה? למה, למה? רבנו הארי, למה הכניס? מי שיפתח את הגמרא במסכת ברכות? אין זכר. קריאת שמה, נגמר. ואפילו פרשה ראשונה, הפוסקים כתבו אפילו פרשה ראשונה בלבד. רבנו הארי עשה לך סדר של... מה קרה? הנשמה עולה למעלה. והולכת לתת דין וחשבון על יום שלם, והולכת לתת חתימה שם למעלה, בדין בית דין של מעלה, על היום השלם שעבר עליה. ואח שלי, הדף הזה נשמר עד ל-120 שלך. כשאתה תבוא, יגידו לך, אתה זוכר את יום זה וזה? בבקשה, בוא תראה מה עשית באותו יום. בבקשה, אתה תראה מה יכולת לעשות באותו יום. וואלה, יכולת, הרב אמר בשיעור לקרוא 5 דקות בספר, 10 דקות, 15 שעה. היית סופר לעצמך וספרת לך 7 שבתות שנים, 7 שנים, 7 פעמים. הלא תספור, כל יום 15 שעה, תעשה חשבון 10 ימים, 150 דקות. 20 יום, 300 דקות. בואי נצפור את זה בשנים, תראה מה זה, זה אוצרות, זה נחילים של תורה. אתה מבין מה זה שווה בשמיים, יש לך הבנה, מה אתה הולך לקחת איתך למעלה? אבל חס ושלום בהפך. הרי הגאון מוילנה כותב בספרו אבן שלמה. אומר בשמיים כתוב לתת דין וחשבון. מה זה דין וחשבון? דין. מה זה דין וחשבון? תשמעו מה אומר הגאון מוילנה, מפחיד. אומר הגאון מוילנה, דין זה על העבירה עצמה. וחשבון בשמיים יחשבו את הזמן שעשית העבירה. כמה זמן לקחה העבירה? שעה? אתה משלם גם חשבון על השעה הזאת שיכלת ללמוד בתורה ולא למדת. זאת אומרת, קודם כל אתה משלם על העבירה, ואחר כך גם על השעה שיכלת בשעה הזאת ללמוד תורה. פחד דהמים. מה? כן, גם זה. זה דין וחשבון. דין על העבירה וחשבון על הזמן של העבירה שיכולת לעשות מצווה. ופעם אחר גם מבין, היה לו איזה תלמיד שפקר, והיה הולך לדיסקוטקים שם, איפה שרוקדים, שעירים ירקדו שם, שם ביבוא האנשים על אנשים. והוא מעובר שם, ואמרו לו הרב, יודע, הוא אומר, אני יודע שהוא נמצא פה. אמר להם, אתם חושבים בשמיים הוא ישלם רק על זה שהוא רוקד עכשיו במקום הפרוץ הזה? בשמיים הוא ישלם גם על כל הזמן שהוא היה פה לעמוד עולם התורה. מביא. דין וחשבון. תדעו לכם רבותיי, אדם שלומד תורה, לא סתם התורה פותחת, באים בחוקותיי, תלכו אז מרגיעים כל הברכות. לא. כי אדם שלא לומד תורה, אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד. אדם שלומד תורה, אין לו את אור התורה שיציל אותו. הגמרא אומרת, תורה גונה מגנה ועצו למצלה. התורה מגינה על האדם, שלא יחטא, שלא ייפול, שלא יתקלקל. זה עוצמה. תורה זה כוח שאין לו התחלה ולא סוף. וברגע שהאדם באמת עוסק בתורה, עוסק, מה זה עוסק? עמל. מה זה עמל? לא רק שקל לו, קשה לו והוא עמל, הוא בעמל עושה את זה. לא הכל קל, רבי שמעון בר יוחאי לא עבד את הקדוש ברוך הוא בקלות. לא נהיה רבי שמעון בר יוחאי ביום אחד, לא. לא, הוא פשוט עמל, היה לו צער מהרב, הוא עמל, יום ולילה לא ישבוטו. לאיזה גבעים הגיעו צדיקים, איזה גבעים הם הגיעו, ממה? כתוצאה ממה, תספר לי. כמה שהיה להם יותר עמל התורה. כמה שיותר היה להם זיכוי הרבים, כמה שיותר היה להם... ככה אוזן קשבת, לבוא לעזור, לנכער, לרוח ונכער לבב. זה הגדולה והגבורה, רבותיי. כל יהודי יכול להתעלות, אפשר לעלות ולהתעלות ולעלות ולהתעלות, וצריך לעלות ולהתעלות. ותדעו לכם, רבותיי, בשמיים כל אחד יקנה בחבר שלו. כל אדם נכווה מחופתו של חברו. כל אחד יראה לאן חבר שלו נסק והגיע, ולמה הוא נשאר מאחור. למה? אשתי אמרה לי, דודה אמרה לי, הגיעו אליי חברים, הגיעו אליי דודים, כל יום הסיפורים משתנים, אבל אתה נשאר אותו דבר, אתה לא משתנה.
איך אומרים, אם תירוצים לא הולכים למכולת, אם תירוצים לא הולכים, אם תירוצים לא הולכים למכולת, רבותיי, תאמינו לי שוודאי שאם תירוצים גם לא הולכים לעולם הבא. אי אפשר לבוא לעולם הבא עם תירוצים. איך כתוב שם, אם ראית גנב ותירץ עמו, כל גנב תירוצו עמו. אבל הוא גנב. יש לו תירוצים 700, למה הוא גנב? אבל תכלס, מה התוצאה? מי הוא? גנב. יש לו 700 תירוצים, למה הוא רצח את חברו? הוא עצבן אותי, הוא עשה לי, אבל תזכור דבר אחד. מה? אין פה תירוצים שיכולים באמת להועיל לך במשפט. במשפט אתה תקרא רוצח, במשפט אתה תקרא גנב, במשפט אתה תקרא אחד כזה שצריך לרצות עונש! פעמים גדול ופעמים יותר גדול. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, יש לנו אחריות על עצמנו ולא רק על עצמנו, אחריות לאומית. אני שומע אנשים אומרים את המילה הזאת, אחריות לאומית, אני הולך להתפוצץ מצחוק. אחריות לאומית. מה האחריות הלאומית שלך? אחריות לאומית זה שתשמור שבת, אחריות לאומית זה שתשקיים מצוות, אחריות לאומית שתניח תפילין, אחריות לאומית זה שתשמור טהרת משפחה. איך יכול להיות שאתה יהודי נמצא בארץ ישראל, ארץ הקודש, ותבואו ותטמאו את אדמתי? אתה חוגג לי יום העצמאות? מה העצמאות? שאתה נמצא בארץ הקודש? כן, אבל אתה שומר עליה? ותבואו ותטמאו את אדמתי, מה כתוב שם? ולא תקיע הארץ אתכם בתמאכם אותה כאשר קעה את הגוי אשר לפניכם. מה אתה באת לפה? עד פה באת בשביל מה? לטמא את ארץ ישראל? זה אפשר לעשות גם בחול. האנשים מצאו, אני שואל את זה, אבל אין לי תשובה, הלוואי שמישהו יענה לי. מה יש לעשות בארץ ישראל? ספרו נא לי ידידיי, חוץ ממצוות, מה יש לעשות פה? מה אנשים כל כך נלחמים מהארץ שלנו, הארץ שלנו? תאמין, אתה יכול לחיות טוב מאוד בארצות הברית, טוב מאוד בשוויץ, טוב מאוד בלא יודע מה, יש מקומות סולידיים, אתה יכול לחיות שם, תאמין לי, כמו מלך. מה באת עד פה? לא, שארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? לא יודע, מה זה? תסביר לי, מה אתה מדבר איתי, יפופים? מה זה ארץ ישראל? תספר לי. ארץ ישראל, רבותיי, פירושו של דבר, שזה ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. זה ארצו של הקדוש ברוך. זו ארצו של מלך מלכי המלכים ישראל ישר אל. פרשת שבוע קודמת, רש"י אומר, ואביא אתכם אל ארץ כנען להיות לכם לאלוהים. מכאן למדנו שמי שידר בארץ ישראל יש לו אלוה. בחוץ על הארץ אין לו אלוה. אין לו אלוה. היסוד של ארץ ישראל, רבותיי, זה למעלה למעלה, אין ספק. כל מי שהולך ארבע עמות בארץ ישראל וקיים מצווה, כל העם היושב עליה נשוא אבון, מעלות גדולות ועצומות על ארץ ישראל. אבל עוד הפעם, מישהו יודע, מישהו מעריך, מישהו מבין מה זה ארץ ישראל? על מה אנחנו נלחמים? על מה? כותל המערבי, רבותיי, שאנשים מדברים עליו, יש למישהו מושג מה זה המקום הזה? מה יש במקום הזה חוץ מהאבנים? מה יש שם? תספר לי. מי שאין לו אמונה, המקום הזה הוא גל של אבנים, הוא אתר היסטורי. אני שונא את המילה המטומטמת הזאת. בואי נעשה אתר היסטורי אדיר. אתה בלבל לי את המוח. לך לקיסריה. זה אתר היסטורי, אתה מעבול אתה. לך סע לכל מיני מקומות בעולם, ליוון, תראה אתרים היסטוריים. זה מה שיש בכותל המערבי? זה מקום שכל העולם רב איתנו עליו. ירדן רוצים לאכול אותנו חיים על, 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 על הכותל המערבי. מי לא? מי לא? פרס, כולם, כל הגנם הזה. על מה הם רבים איתנו? על מה? רבותיי, צריכים לדעת, אין לנו שיעור אל התורה הזאת, אם אין לנו תורה שבגללה אני מבין מה המעלה של ארץ ישראל, מה המעלה של כותל מערבי, מה המעלה שאני באמת צריך להילחם על המקום הזה, מה יש כאן? רבותיי, אני לא מצליח להבין, באמת, אני אומר לכם את האמת, חלילה בר מינן, אם הייתי אני חילוני, מה יש לי לעשות כאן? מה יש לי כאן? מה, בתי כנסת? שמה אני צריך את זה? הם רק מציקים, הדוסים האלה. לך למקום שאני לא אראה אותם בכלל. תלך, תראה שם, אני יודע מה, אנשים עם סומבררו, תראה כל מיני צורות, על הכיפק, לא הולכים עם שטריימל, סומבררו. זה בסדר, זה יוצא ידי חובה. היה לראות דוסים עכשיו כל היום. הדוסים האלה, הלוקות האלה. לך תראה דברים אחרים בעולם. לך תראה שבטי זולו מכניסים מקל מפה עד פה, חורים באוזניים, חורים בראש, חורים בגולגולת, לך תראה, מה יש לך לעשות פה? תאמינו לי רבותיי, זה בלי שכם. אני לא מצליח, אני חושב לעצמי, מה חושב לו שמאלני שנמצא בארץ ישראל? אני באמת, אומר לכם את האמת, אני חושב שיש להם אמונה יותר גדולה משלי, אומר לכם את האמת. יש לו אמונה אבסולוטית, כאילו בלי שכל, בלי היגיון. למה אתה אוהב את ישראל? ארץ ישראל. ארץ ישראל. ארץ ישראל.
אני לפחות, יש לי אמונה, אני נתלה במשהו, ארץ ישראל, קדושה, עניין, מה? ארץ ישראל, ארץ ישראל, מה? אין לו תשובה. מחלת נפש, אני לא יודע איך לקרוא לזה. מה אתה עושה פה? הרי אתה מוכן לתת את הכותל, מוכן לתת את עזה, מוכן לתת את זה, מוכן... תן לי תל אביב גם עוד מעט. מה? בטח שהגיעו האריתראים לארץ. והגיעו כל מיני... איך זה נקראים השניים, אריתראים, ומה עוד יש שם? סודנים? אז הם כשהם באים, אתם יודעים, הם מתקלחים פעם אחת בחודש דיים. זה כמו ברכת הלבנה. והשם יעזור, זה... אז היו מביאים אותם לבריכות. לכל מיני בריכות בארץ. אז היה אחד השרים, אמר, אני אראה להם מה זה. איך בריכות, אה? הלך, הביא להם את זה לאזור של ה... שם, אני יודע איפה זה... הוא הביא להם אותם, כולם ברחו. מה אמרתם? כל כך טוב וזה. איך שם אותם במים, אתה רואה כמו שקדם מרק, הכל עולה למעלה. יהיה הכל צבע, השם יעזור. תשחה, תשחה, אח שלי! תשחה! לא, הוא שולח אותם מתנה, לא שיהיו שם. הוא מתנדב לחשבון אחרים. בלבלים את המוח. הוא ייתן את עזה, הוא ייתן את הכל. תן את תל אביב. תן את הרצליה פתאום. פתאום, זה שלנו. ומה הם? שיחיו, שיחיו בים, שיחיו. הזיה, הזיה, זה תורה, פצחת. רבותו, אנחנו צריכים לדעת. לנו אין שיעור אלא התורה הזאת. אין אדם הגיוני יותר מאחד שעוסק בתורה. הנה, לי יש היגיון, למה אני רוצה לצאת ישראל? תן לי, אנשים מדברים איתי על אמונה, ויש להם קושיות באמונה. אני אוכל, אם אני שואל שאלות על חילונים, אני מוציא אותם כאלה קטנים. אני עושה להם קושיות באמונה בדרך שלהם, הם ימותו. הוא לא יודע מה לענות לי. תן לי תשובה אחת לשאלות שלי. אין אחד. אין אחד. שאלתי שאלה פשוטה. מה זה לעמוד בזעקה? לילו נשמת, לא לילו נשמת. אל תגיד את המילה נשמת, זה מילה חרדית מדי. לעמוד בצפירה, זכר לחללים. מה זה עושה? מי שלא מאמין בהשארת הנפש ואומר שמי שמת כבר מת, ואין שום זכר, אין עולם הבא, אין כלום. תעמוד, תישן, תרקוד. הוא איננו, אח שלי, איננו. איננו. מה אתה שם לו פרחים על הקבר? אולי תשים לו שוארמה? הוא אהב שוארמה. תן לו שוארמה. מה אתה, משוגע? מה אתה? אתה לא מאמין בזה. ואנשים מדברים איתו, אללה, היית בחור טוב, שתינו ביחד. עם מי אתה מדבר עם מהבול? אתה צריך הסתכלות. אין פה כלום. עם מי אתה מדבר? אתה מטורף. מילא אני, שאני מאשר את הנפש, אני בא לציון של צדיק, אני מדבר איתו, ואני לא פונה אליו חלילה, אומר לצדיק תעזור לי, כי זה איסור דאורייתא. מי שבא לרב שמעון, לרב נחמן, לא משנה למי, אומר, רבי תעזור לי! עברת על איסור דאורייתא שלם בחדורי של המתים. הלכת לעשות כביכול תפילה, ועשית עבירה. זה כתוב בכל הפסקים. אבל נושא, בזכות הצדיק התמון פה תעזור לי. או, אתה פונה לצדיק ואומר לו, אני מתחנן לפניך, תעמוד בתפילה לפני בורא עולם, בשבילי, בשביל משפחתי, כן. תעזור לי! אוי ווי. אבל אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד, כשאנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא, לנו יש את ההיגיון הכי גדול בעולם. אבל כשאתה הולך ועומד, מה עשית בזה? מתייחד עם 6 מיליון. אני לא מצליח להבין את הייחודים האלה, אני לא למדתי את הייחודים האלה, אני לא יודע איזה קבלה מעשית כנראה, איך מתייחדים. ואם אתה לא עושה את מה שהם רוצים, אתה פושע ואתה מחזר ואין לך רגש. מי המציא את זה שצריך לעמוד? בוא תגיד לי. ואני כן עומד. אני ביום השואה, יום השואה זה היה, כן. יום השואה, הייתי פה ביהוד. והייתי במוסך וחזרתי הביתה, שכחתי, בדרך שבאתי אמרתי אני אשים לב, שכחתי והייתי באמצע נסיעה בכביש. ככה ליד נחלים, הייתי בכביש ושכחתי שצריך לראות הזקה. ופתאום אני לא מבין, נראה מלא מכוניות עומדות בצד, אני כבר... עשו, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, זה היה הכנה כבר, כי עוד מעט תהיה הזקה, זה מודיש, אני לא מבין למה. פתאום אני באמצע הנסיעה, אני רואה הזקה, אני שומע הזקה. אני לא יכול להיות נעצרות. עצרתי, עמדתי ואמרתי תהילים. מה, תעשה חילול השם? אוי ואבוי. עמדתי, סיימתי, סיימתי הזקה, סיימתי תהילים, נסעתי. אני מתחשב ברגשות שלך. אם תשאל אותי, בחיים לא עומד שנייה. למה אני צריך ללכת בחוקות גויים? אני צריך לעמוד מה שגוי אומר? מה, גוי המציא את זה. איפה המציאו את הזקה, אתם יודעים? בגרמניה. הם רצחו אותנו ואנחנו עושים את המנהג שלהם. הגיוני? ממש לא. למה אני צריך לעשות את זה? ואם אני לא רוצה להאמין במה שאתה מאמין, אח שלי, אני מאמין בדרך אחרת. זה אמיתי לחלוטין, אני לא חייב להאמין מה שאתה מאמין.
אני מייצג בדרך שלי איך להעלות את נשמתם. אני אומר תהילים, אני אומר משניות. אויה, מה אתה עושה? ואני נחשב אצלם לפושע. ואתה כשאתה מחלל שבת, ואתה פוגע ברגשות שלי, לא רגשות שימציא איזה טמבל. 3,300 שנה ניתנה תורה. סבים וסבתות שלנו נהרגו בשביל השבת. אני לא מכיר אחד שנהרג בשביל לעמוד באזעקה. לא מכיר. אין דבר כזה ולא יהיה דבר כזה. נהרגו בשביל השבת, נהרגו בשביל המצוות, בשביל התפילין, בשביל ברית המילה. ואז אנחנו רבותיי, מה אנחנו? מה חיינו שאנחנו נבוא ונמציא דברים, ואנשים יבואו? אתם מבינים? כשיש חוקים שלהם, איי, אני סיפרתי לכם, בזה אני מסיים, שאני הייתי ילד, לא יותר מדי, ילד, בן כמה הייתי? בן 10? ההורים שלי לא היו כל כך דתיים, לקחו אותי לאיזה חתונה. והיינו בחתונה, ואני יושב. ילד, מה? יושבתי. אז פתאום עשו בחתונה מנגינה. איזה מנגינה? עשו את המנגינה של התקווה. קולות בלבב. וכולם עמדו ואני ישבתי. בא אל האישה, 8x8, לא 4x4. כזה דבר. ונתנה לי סתירה. אתה לא מתבייש! אתה לא עומד בתקווה! זה התקווה שלך! מה? לא הבנתי מה היא רוצה, לא ידעתי מה זה, לא הבנתי מה זה תקווה, לא ידעתי אף פעם שהתקווה שלי זה מנגינה. את האמת אני אומר לכם. מה? מי? למה? כמה? תראו, כשמגיעים לחוקים של חילוניות, אנשים ששומרים עליהם שמו את אותם אותות בקרב מועדיך. כשזה מגיע באמת לתורה, באמת למשפט, באמת עניין, מה אתה מחלל שבת? זהו, אני ארוג אותך ידוס, תגידי מה לעשות. למה? שבת המציאו הדתיים. שבת של הקדוש ברוך הוא. גיבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. והשם ציווה אותך על השבת. לא בני אדם ולא איזה אחד שקם בבוקר והיה ומשעמם לו והמציא איזה משהו שהוא יהיה איזה משהו סימבולי כזה או אחר. מזה לא תצמח הישועה. אם מישהו יגיד לאבא שלו לפני שהוא עומד, שיהיה החילוני הכי גדול, אבא מה אתה מעדיף? שיהיה החילוני הכי גדול. שאחרי שתמות אני אגיד בשבילך שני פרקי משנה, או שאני אעמוד בשבילך שעה וחצי. מה אבא שלו יגיד לו? תעמוד, תשב, יבטובטה, מה אתה? תגיד איזה משניות, תגיד קדיש, מה אתה? אבל, מה יעמוד? מה זה עשה? מה זה מעלה נשמות? לא, אין בזה שום דבר, קשקוש. אבל אנשים מאמינים שמישהו עומד אז הוא מתייחד. מה אתה מתייחד? מה זה היחודים האלה? לא הבנתי. כל אחד מאיתנו צריך להבין, רבותיי, כשאנחנו מדברים על תורה, תורה זה הדבר הכי שכלי בעולם והכי הגיוני. מי שילמד גמרא יראה כמה שכל, שכל טוב לכל עושיהם, יראה כמה שכל. תסתכל מה שקורה ברחוב, לא תמצא מציאות ברחוב, משהו שיש בו היגיון. סמים אין בהם היגיון. אלכוהול אין בו היגיון, מסיבות מטורפות של ילדים, אין בהם היגיון. הנה עכשיו מי זה שיהיה בריא, זה סיפר לנו. ביום עצמאות מחלקים ספרי שלג קונים, למה לא אוסרים את זה? ילד נכנס לו בעין, כמעט הלכה לו העין, מה יהיה כאן? זה מותר, הכל מותרים לכם. מי שזוכר את הנייס גאי, אתם זוכרים? בר מינן, הם מוכרים את זה בראש כל חוצות. אין סם יותר מסוכן ממנו שהרס בתים, אני ישבתי עם הורים, עם אנשים, האישה בוכה, הבעל שלה הלך, הלך, נשרף לו כל התאים במוח. מה זה? למה? הכל רבותיי במדינה שלנו בלי דעת, בלי שכל. מה שכן צריך לאסור, לא אוסרים. מה הכל הפוך. מעשיהם הפוכים, מוחם הפוך, הכל הפוך. אנחנו צריכים לדעת רבותיי לנו שיעור על התורה הזאת. שאנחנו לכם בחוקי התורה, רק נרוויח. זה נראה את כל הברכות. וכל הקללות יחולו על ראש אויבינו וסננו, חן ובקשה רעתנו. נזכה כולנו בעזרת השם לגאולה האמיתית והשלמה. מרבי אמן ואמן ואמן.